דלי, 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 אל תברחו, אני כבר מתחילה את התחזית האסטרולוגית לשנת תשפ"א, בני ובנות מזל, דלי, החמודים, אורנוס שלכם, בנסיגה בסוף שור, זה מרובע, זה מאתגר, אתם צריכים לבנות אדמה, לא רק לחלום חלומות, להוריד אותם לקרקע, ואתם כבר יודעים את זה כי כבר שנים שאורנוס בשור, עכשיו הוא כבר עבר לתאומים והוא רק קפץ לאיזה חפוז אחרון בסוף שור, שמשפיע בעיקר על מי שבסוף דלי, כי זה מרובע, מדויק לכם, שאומר חבר'ה, תהיו מחוברים קודם כל לעצמכם, אוקיי? זה טוב שאתם מרגישים את כולם, אתם קולטים את כולם, זה חזק מכם, אבל קודם כל תהיו אתם, תהיו האנטנה שאתם, צריכה להיות מתוחזקת היטב, היא לא רק קולטת, היא גם פולטת, היא גם צריכה להמשיך לקלוט ולפלוט, אז אנחנו צריכים לתחזק את הגוף הפיזי שלנו, הנה לכם תזכורת, גם כשאורנוס יעבור לתאומים, אולי אתם כבר מרגישים את זה, כי הוא כבר בתאומים, אתם תחוו המון אנרגיה שכלית, אתם תחוו את הרטט בגוף שלכם, העצבים שלכם יהיו בעוררות מאוד מאוד גבוהה, אתם אולי תחוו שאתם היפראקטיביים, תחוו המון תגליות, תובנות, מחשבות, המוח שלכם על אוטוסטרדה, אתם צריכים משהו להגן בעין, את הטירוף במרכאות הזה, אתם הרי סוג של גאונים, אתם החלוצים של העידן החדש, פלוטו נמצא אצלכם, משפיע בעיקר על מי שבתחילת מזל דלי, ואומר לכם תתחזקו, אתם לא תורמים לאף אחד, כשאתם שמים את עצמכם במקום האחרון, תתחילו להבין שזאת בריאות, וזאת אהבה קולקטיבית, לאהוב את עצמכם, לשים את עצמכם במקום הראשון, אין מישהו אחר שיכול לראות ולהבין אתכם כמו שאתם, ואם אתם לא מקדישים זמן לעצמכם, אז אף אחד לא יקדיש לכם את הזמן, באמת, וגם אם יקדישו לא יראו אתכם בדיוק כמו שאתם, לא יבינו אתכם, כי אתם לא נמצאים שם, אתם במקום אחר, ופלוטו אומר לכם אין לאן לברוח, אי אפשר להמשיך להתחמק, יש משפט די ידוע והוא חוזר לעצמו בהרבה שירים, כן? שאפשר לברוח, אבל אי אפשר להתחבא מעצמנו. אז דליים, אתם גם מזל מאוד אינדיבידואלי, מאוד שחשוב לו, המקוריות שלכם ושל כל אדם, אתם רואים כמה זה קריטי לקבל ולאהוב כל אדם בפני עצמו. אז בטח שאתכם, קודם כל אתם, ואל תחכו למישהו אחר, כי הוא לא יכול לתת לכם את מה שעוד לא מוכן. אם אתם לא נותנים לעצמכם משהו, אין לכם את הקולטנים לקבל אותו. מישהו אחר לא יכול לתת לכם משהו שאתם לא יודעים לקבל. תלמדו את עצמכם לקבל את זה. יש לכם עכשיו קודם את האתגר, שפותח אתכם ומטלטל ומשקשק, ואז אורנוס עובר לתאומים ועוזר לכם, מביא לכם מלא תובנות, מלא מפגשים חדשים, אנשים, עניינים, אירועים, הדברים קורים, הדברים זזים, אתם מרגישים חיים, אתם מרגישים אקשן, וזה זורם לכם הרבה יותר מאשר כשאורנוס היה בשור. זה הבדל משמעותי מהשנים האלה לשנים שיבואו, ואתם תרגישו את זה יותר ויותר. נפטון ושבתאי בתחילת תלה עושים לכם זווית מאוד חיובית, בעיקר למי שבתחילת המזל, בהחלט עוזרים לכם לפרוץ דרך חדשה, לבטא את עצמכם באותנטיות, לתת לתשוקות וליצירתיות שלכם, לבעור כלהבה יציבה של אהבה, לתת איזשהו נתיב להברקות שלכם, כן? האש היא גם שורפת ומפנה את הדרך,
היא גם מטהרת לכם את הדרך. יש מקום לנקות מעצמכם המון דברים ישנים. אורנוס מביא את העתיד, הוא מביא קדמה. כשהוא עובר משור לתאומים, הוא עובר מהאחזות לזרימה, ואתם במיוחד חשים את זה. זה מאוד משפיע עליכם, גם על איך שאתם מדברים, גם על איך שאתם חושבים, וגם על איך שהחיים פשוט מתנהלים סביבכם. יופיטר ברוב כל השנה יהיה במזל סרטן. מזל סרטן הוא לא במקום שתומך אתכם, והוא גם לא במקום שמאתגר אתכם, הוא במקום שמביא לכם מודעות, הוא במקום שאומר לכם, היי, תראו, יש עוד מימד מאוד גדול ועסיסי שקיים בתוככם, ואולי אתם לא מספיק נותנים לו חשיבות, לא מספיק נותנים לו משמעות. אולי הגיע הזמן להתחבר לזרמים הפנימיים של הרגשות שלכם, דרך כל החיים שחייתם עד כה, בדרך החיים שאתם רוצים לחיות. זה כמו נהר כזה שזורם מהחיים הקודמים, דרך הלידה, הילדות, ההתבגרות, ההזדקנות והלאה אל החיים הבאים. הנשמה שלנו ממשיכה להתגלגל, החומר לא נעלם, הוא רק משתנה. ואתם חשים את זה בתאים שלכם יותר ויותר עם כל יום, בשבוע, בחודש שעוברים. כי אתם ידעתם את זה ואתם יודעים את זה. אתם אולי מבינים את זה יותר טוב מכולם. אבל סוף סוף זה מחלחל פנימה לתוך כל ההוויה שלכם, וזה משנה אתכם. זוהי מטמורפוזה רצינית. זאת אבולוציה in the making, שבה אתם חלק יוזם ויוצר באבולוציה של עצמכם ושל העולם כולו. יופיטר באריה, שיעבור בסוף יוני, פה הוא כבר מרחיב אתכם דרך אירועים חיצוניים, דרך אנשים שנכנסים לחיים שלכם ופותחים לכם את הלב. דברים שאין לכם שליטה עליהם קורים, ואתם בהתמודדות שלכם עם זה פותחים את הלב, פותחים את הראש, את כל התאים בגוף נפתחים ביחד עם הלב שלכם שנפתח ומגלה את עצמכם ואת העולם מחדש, ובעיקר מתמלא באהבה שהיא פשוטה, שהיא נקייה, שהיא ללא הסבר, שהיא ללא תנאי וללא אידיאולוגיה. היא אהבה של לב שמרגיש וחש ומתרחב. אז יש לכם נקרא לזה 3/4 שנת תשפ"ו הראשונים, כן, שעוזרים לכם להכיר את עצמכם מחדש, לפתוח מרחבים חדשים. אז כשיופיטר יעבור לאריה, הוא ממש ככה יביא דברים שיפתחו אתכם, ודרך זה שהם פותחים אתכם ואת הלב שלכם, גם המזל והשפע שלכם נפתחים. אתם גם לומדים בשנה הזאת, ובכללי בתקופה הזאת של השנים, אתם לומדים להבין ולהפנים שמגיע לכם, ואתם לא צריכים לוותר על מה שמגיע לכם, וזה לא עושה אתכם טובים יותר. להפך, לוותר על מה שמגיע לכם, אולי עושה אתכם טובים פחות, כביכול. אז גם פלוטו וגם יופיטר בסוף השנה אומרים לכם, שלהתעקש על מה שמגיע לכם, זוהי איזושהי תרופה, רבת משמעות לכם ולעולם כולו. זה מעבר לדבר עצמו, כי על הדבר עצמו אתם יכולים לוותר, אתם כבר יודעים את זה. אבל האוטומט הזה של הוויתור, ושוב ויתור, זה החוסר בריאות. זה המקום שבו אנחנו השנה עובדים עליו.
לבחור מתי אני מוותר ומתי אני מתעקש, ומתי האידיאולוגיה העיוורת מובילה אותי ומתי הלב הרגיש עוזר לי לנווט בתוך המורכבות של החיים שהיא גדולה. כן, בתוך כל השנה הזאת של אינטואיציה ורגש אני רוצה לפתוח אתכם כמו לכל מזל. פתחתי ואני פותחת קלף של ריפוי שמאני שנותן עוד איזה טיפ ועוד איזה חיזוק למה שהכוכבים מראים. ונאומנות מזל לי. אתם קיבלתם? תעמידו פני מופתעים, קיבלתם את קלף השאמן, completion, השלמה. קלף מאוד חזק, בעצם קלף של אדם שהגיע לכדי שכלול מיומנויות ויכולות, והוא איש ריפוי, מורה דרך, מורה לחיים, מסוגל להכיל רגשות ומחשבות קשים ומנוגדים ומורכבים, ולעזור לאנשים אחרים במסע שלהם. זה פשוט, אני עדיין נדהמת כי כל קלף יוצא סופר מדויק לקריאה שעשיתי. גם שימו לב שיש לכם פה עית של חזון ודוב של אדמה וקרקוע, ושניהם ביחד עם האיש, ותוף. מה זה תוף? זה הלמות הלב, זה המקצב הטבעי של נשימה, של חיים, של זרימת דם. וואו, ממש מקסים, זה למצוא את הקול הייחודי שלכם, שנועד גם להוביל, זה קול חלוצי, קול עצמאי, קול מקורי וייחודי, שעוזר בעצם היותו להוביל את האנושות לעידן החדש, עידן הדלי. יאללה, בוא נקרא, מה זה שמן? שמן completion. איך תוכל לעזור לאחרים אם אתה לא מכיר את עצמך? תפקידו של השמן זה לגשת לידע וחוכמה כרואה, כרוח, כרופא, כמנהל משא ומתן וכאיש טקס. אתם נקראים להביא הרמוניה, איזון ושלמות. בין אם אתם קוראים לעצמכם שמן, מרפא, מכשפה, כהן, אדם בוגר, קוסם או דרואיד, אתם הולכים בדרך של אמונה קדמונית, אשר לא התפצלה להוראות שונות. היא שזורה בתוך כל אחת מהפילוסופיות ובתוך כל דרכי החיים. בין אם שכחתם את מטרת חייכם, ואתם כעת נקראים ללכת את הדרך השמאנית, יכול להיות, לקחת את המסע השמאני, יעזור לשחזר את האיזון שלכם, לעשות אתכם שוב שלמים ולעזור לכם לרפא אחרים. יכול להיות שהתנתקתם מנשמתכם וחסר לכם חזון, או תפיסה של מי שאתם, למה אתם פה, ועל מה החיים האלה באמת. תסתכלו מתחת לפני השטח ותגלו מסורת חיה שזורמת דרך הדם והעצמות שלכם. כאשר הזיכרון הקדמוני מאיר אתכם ואת המסע שלכם דרך זמן וסוגר מעגל להפוך להיות אחד שיודע, שלם ומושלם ומלא. טיפים נוספים. תיצרו לעצמכם איזשהו גלגל רפואה והשתמשו בו. תיצרו לעצמכם מזבח ותשתמשו בו. הנשמה שלכם משתוקקת ומפצירה בכם להתחבר עם השמן שבתוככם. בלו יותר זמן בחוץ, חבקו עץ, דברו לחיות ותנו לעצמכם
להשתלב בתוך הסיפורים של הישן, תתחברו למסתורין ולקסם שבתוככם. הם אמרו את זה הרבה יותר יפה ממני, אבל אני מרגישה שאנחנו אמרנו את אותו הדבר, אז אני שמחה שקיבלתם את זה משתי הכיוונים, גם אורנוס בתאומים יביא לכם תובנות משתי כיוונים, אז יהיה מאוד קשה לברוח מזה חבר'ה, אין כבר לאן לברוח. תהנו מהמסע, המסע הזה נועד לכם, ואתם נועדתם למסע הזה, אז תפסיקו לברוח מהצללים, תהנו מהדרך, אמן, תודה שאתם פה, מוזמנים לייעוץ אישי, פרטים למטה, נא לעקוב, להגיב, לאהוב, נתראה בסרטון הבא.